טיול לאתיופיה, יום 2. אז אחרי יום של טיסות אתמול, מישראל לאדיס אבבה ומאדיס לבהרדר, אפשר סוף סוף להתחיל את הטיול. התחלנו את הטיול מהמלון שלנו בבהרדר, בירת מחוז אמהרה, 37 אנשים, 32 מטיילים ו5 אנשי צוות. אחרי שחרית, עם ספר תורה וארוחת בוקר, מפנקת עשירה וקשרה למהדרין, יצאנו בנסיעה של כשעה וחצי לכיוון מפלי הנילוס הכחול. אבל כל מי שהיה באתיופיה יודע שהנסיעה היא חלק בלתי נפרד מהטיול. חיים שלמים שנשקפים מבעד לחלון. חיים שנפגוש בשבועיים הקרובים. הגענו לתחילת המסלול, אנחנו נעשה היום את המסלול הקצר, חוצים את הנהר בסירה, 20 דקות הליכה ומגיעים למפלי הנילוס הכחול, אדיס אבבה, המפלים הגדולים והיפים ביותר באתיופיה. בגלל שהעונה הגשומה באתיופיה יולי-אוגוסט, עכשיו המפלים מלאים ובשיא תפארתם. פשוט מהמם. המים כל כך גועשים שכבר ממרחק מרגישים את הטיפות ואי אפשר להתקרב למפל בגלל הבוץ. חזרנו לארוחת צהריים ולאחר מכן עלינו על סירה על מנת לעשות שייט על אגם טאנה, האגם הגדול ביותר באתיופיה, פי 22 יותר גדול מהכנרת. שם, לאורך האגם, ישנם איים עליהם חיים נזירים בחיי פרישות מוחלטים. כחלק מהשייט עצרנו על אחד האיים, שמענו על החיים שם, ראינו איך הם חיים, איך הם דואגים לעצמם ואיך הם חיים בניתוק מוחלט. לא נכנסנו למנזר מטעמי דת, אבל בכל מקרה היה הרבה מה לראות, כמו למשל את המוזיאון שעל האי, שבו מראים מיצגים וכל מיני דברים עתיקים שיש להם שם, שהם שומרים במיוחד במקום, ומשם חזרנו בחזרה למלון. אבל היום לא נגמר שם. בערב נועה, החברה המהממת שלי שהצטרפה אלינו לטיול, סיפרה לנו את הסיפור שלה ב7/10 בכפר עזה ועל אחותה סיוון שנרצחה באותו היום ואיך הם פועלים להנציח אותה. וכמובן שאי אפשר לסיים את היום בלי טקס בונה, הקפה המסורתי ועוגיות שהחבר'ה הביאו מהבית. היה יום פשוט מושלם. מחר ממשיכים את המסע ונוסעים לכיוון גונדר לדבר על העבר וגם על ההווה של היהודים בעיר, אבל זה רק חלק ממה שמצפה לנו, מאוד מאוד כדאי לעקוב.